אז אחרי כל ההקדמה שעשיתי לכם על כמה שאני אוהבת ירקות ופירות איכותיים, ועל כמה שחשוב המגוון של הירקות והפירות בתזונה שלנו, אני רוצה ומתרגשת להכיר לכם את שיק שק שוק. תמיד שאני אומרת את השם הזה, אז השיר הזה, השיק שק שוק, תמיד קופץ לי לראש. בקיצור, מי שלא מכיר, שיק שק שוק זה בעצם שוק על גלגלים. יש להם מגוון עצום של ירקות ופירות שמגיעים אליכם עד לפתח הדלת, והכל סופר איכותי וטרי. עכשיו, המשלוחים הם מהיום להיום. אמרתי לכם שוק על גלגלים. עכשיו, כל הירקות והפירות הם תוצרת כחול לבן ובשיתוף מלא עם חקלאים מהעוטף, שאני לא צריכה להסביר כמה זה חשוב בימים כאלה. עכשיו, זה לא נגמר רק בירקות ופירות, כן? יש להם גם מוצרים מעדניה וקטניות, ואפילו עדשים מונבטות וגבינות ולחמים ומטבלים ומגשי רוח. תראו את העגבניית שרי הזאת, אני מכורה. עכשיו, מוצר הדגל של החברה זה הפרש רום. זה מין מטבח פתוח בסניפים, שבמטבח הזה הם מקלפים, חותכים ואורזים את כל הירקות והפירות הטריים בהזמנות אישיות. ראיתם פה את הפומלה, איך היא מגיעה חתוכה וארוזה, וגם את האננס הזה. אימא'לה, איך אני אוהבת אננס. כמו שאמרתי, הכל באמת טרי ואיכותי מהיום להיום. אפילו הקיווי מגיע כבר חתוך מראש, ואפילו את הכרוב שזה גאוני.